היי לכולם, אני דיאנה, והיום אני רוצה לעשות משהו חדש בערוץ שלי. זה יהיה כזה דבר שלא יודעת, הסתכלתי כמה יוטיוברים ואז ראיתי שהם עושים כזה, למשל חודש עבר, והם עושים כאילו הם מספרים על הדברים שהם אהבו בחודש וסיפרו עליהם. אז אני רוצה לנסות עם זה. אם אתם תאהבו אז תרשמו בתגובות ותשימו לייק. טוב, אז אני מתחילה, והראשון זה ביוטי. טוב, בביוטי יש לי כזה שפתון שאני מתה עליו, פשוט heart, ואני פשוט מתה עליו כי הוא ממש טוב, והוא קטנצ'יק ולא כזה, לא משנה, עזבו. והוא כזה, הנה, הוא היה עד לפה, כבר הוא כזה. הרבה פעמים הוא לא יודעת מה קשור השם, אבל כתוב רומנטיק באר, ולא הבנתי כאילו מה הקשר. טוב, אז אנחנו ממשיכים, ועכשיו יש לי שתי לקים כאלו, שאני כל החודש מאי הייתי שמה אותם ברגליים, וברגליים את זה ובידיים את זה. אז הלק הראשון הוא טורקיז, הוא כזה, אני אראה, הוא כזה כמו אתם רואים. טוב, אז כזה, והוא מלייף, ולזה אל תתייחסו. והלק השני זה כזה ורוד כמו של ברבי ואני מתה עליו, קוראים לזה אנדריה, או שלא יודעת מה השם, או שזה, אין לי מושג, וגם אני לא בזה. וגם עוד פעם יש פה את המדבקה, אז תתייחסו, זה צבע כזה. טוב, אז עכשיו אנחנו ממשיכים, והשלישי זה הצמיד, זה צמיד כזה שהוא גדול מאוד, כי צריך שתי פעמים ככה לעשות, והוא כאילו ככה הוא נראה. רגע, ככה כאילו, ואני ממש אהבתי אותו ושמתי אותו ממש הרבה פעמים טוב, אז עכשיו יש לי כזה צמיד שהוא טורקי שאני מתה עליו, שחברה שלי נתן לי אותו במתנה, והוא כזה, לא יודעת, אני ממש אוהבת אותו. ושרשרת שאבא שלי קנה לי כזאתי, שיש פה כוכב, פרפר, פרח, מגדל האפל, לבבות והכל, כאילו, הבנתם. טוב, אז עכשיו הדבר האחרון בביוטי זה הגומיות האלו שאני מתה עליהן. היום חברה שלי נתנה לי עוד כזאתי, ביקשתי ממנה, זה 5 שקל עולה, כאלו קטנות, ואני ממש אוהבת אותן. אני ביקשתי ממנה כי עכשיו אני אראה לכם כמה נשאר. זה מה שנשארתי. זה מה שנשאר לי. טוב, אז אנחנו ממשיכים. טוב, אז עכשיו אני ממשיכה עם טכני, כאילו טכניקה, ואין לי בינתיים טכניקה שאני בינתיים אוהבת, אבל יש לי משהו גם, שתי מגנים שזה גם קשור לטכניקה, לאייפון שלי. אחד זה כזה זה כזה ארנב, כאילו, רגע, כזה ארנב, הוא ירוק, ויש לו כזה זנב, והוא ממש רך,
ככה, הוא לטלפון כזה, יש פה גם חור, והוא נדבק לטלפון, וזה מה זה קול, ואני מתה על המגן הזה, והמגן שממש הרבה פעמים שמתי, גם תראו את זה באינסטגרם שלי, שאתם ראיתם את המגן הזה, שפה יש ורוד, ופה כזה ירוק נוזל, וככה. אני קוראת לזה גלידה. סליחה. ככה, הנה. טוב, אז אנחנו ממשיכים בכלי כתיבה או שמשהו כזה, סתם לבית ספר, ואני אהבתי מאוד מאוד, כל השנה אפילו, אני ממש אוהבת את העטים האלו של כל מיני צבעים, וזה החדש, ופה ממש הרבה צבעים, והצבעים הם כמו בדיוק, למשל אדום הוא כזה, ואני ממש אוהבת את העט הזה. שני זה כזה יומן, שעליו כתוב A message from the boss diary, זה כאילו יומן, הנה diary, ופה כזה כלב חמוד, שהוא כאילו בוס, הנה, בוס, והנה ובוס סתם פה בכל מיני צבעים דפים. והאחרון בכלי כתיבה זה כאלו טושים שסתם כזה בקופסה, ואני אהבתי אותם כי נוח לשים אותם, כי למשל לי בקלמר בכלל אין מקום, ואני לא רוצה עוד לשים איזשהו קלמר שיהיה כבר 3 קלמרים, זה על. טוב, אז עכשיו משהו אהוב עליי ברמות, זה בגדים. טוב, אז ראשון מהבגדים אני רוצה את הריאות האלו. אני לא צריכה אותם כאילו, אבל לא יודעת, למשל בקליפ איזשהו, לא זוכר את השיר, אני אשאיר את השיר בתגובות. וזה כזה זוהר, ובאינסטגרם ממש הרבה פעמים שמתי את זה, וצילמתי את עצמי בסלפי והכל, והן ממש יפה הולכות עם הדבר הזה, שקניתי לי גם חדש. זאת כזאת גוזייה, איך לקרוא לזה, לא יודעת, לספורט, והיא לבנה אצלי, והנה זה ממש מתאים כמו בקליפ שאני אכתוב לכם בקליפ. טוב, אז עכשיו יש לי 2 גופיות, או שלא יודעת איך קוראים לזה, כאלו שלכל אחד, זה בפוקס גם, יש זה כזה דבר, לא זוכרת איך קוראים לזה, כיס, כן, כיסים, וזה כזה חמוד כי למשל הגופייה בעצמה היא בכזה, ופה יש כיס שהוא מבטל את עצמו כאילו, ופה זה כזאת אפורה וכיס כזה. טוב, ועכשיו עוד 2 דברים שאני ממש אוהבת. כזה סתם שורט ג'ינס, כי לא היה לי, לא מצאתי כל הזמן, כל הזמן מצאתי שורטים עם כל מיני צבעים, עם כל מיני לברות, עם הכל, אבל לא סתם ג'ינס, ורציתי סתם, אז פה גם כזה יש לו, והנה סוף סוף הוא יש לי. ועכשיו הדבר האחרון, ואחרון בכל החודש הזה, זה כזה דבר, זאת חולצה, לא יודעת איך, טוניקה, חולצה, אין לי מושג מה זה, שפה כאילו, עכשיו רגע אני אראה לכם, שכאילו פה, בקדימה של החולצה, אז יש פרפר שהוא שקוף כזה, כאילו כזה, וגם מאחורה, עכשיו אני אראה לכם, גם מאחורה
זה סתם, זה שם סטס משחק. הנה, זה כזה קוף. יש הקוף, לא יודעת. ואני ממש אוהבת את זה, אז אני מקווה שאהבתם. היה לי כמה פספוסים שם, אז... טוב, אז הנה סיימנו עם כל החודש. וכל הדברים פה, שהיו מכלי כתיבה וביוטי. ואני מקווה שאהבתם מאוד. אם אתם אהבתם, אז תשימו לייק ותרשמו תגובות, וכמובן להירשם לערוץ. אז תחכו לי ביום שבת, ביי.